אין ספק שחג השבועות, הרבה נוהגים שביום חג השבועות, כן, קוראים תהילים, קוראים תהילים, גוברים כמה ספרים, שאלה ממש קוראים כמה ספרים ביום יום התהילים. יום שבועות הוא יום ארוך, וזה יום שבאמת הרבה מקדישים זמן ללמוד, לקרוא תהילים ולהתפלל השם ולקרוא כמה ספרים. זה לא רק בגלל שדוד המלך נפטר ביום הזה וזה יום ההילולה שלו, אלא כדאי לאמץ מהדרך של דוד המלך בחיים. הרבה אנשים סובלים צרות ונשברים, מתרסקים, רואים לא הולך להם בחיים, יש להם בעיות, מאבדים תקווה, מאבדים חשק, ונכנסים לדיכאון, נכנסים לעצבות. לא זה לימד אותנו דוד המלך. יותר מדוד, מנודה, דיברו עליו שהוא ממזר, היה מרוחק, עם כל זה, היה דבק בשם יתברך. אבל פי שכולם נגדי, אבל אני יודע שיש אחד שהוא נמצא איתי, בטח באחד, ואל תפחד. מיום שהוא נולד, עד שהשיג את המלוכה, עד שנהיה חתנו של שאול, ושאול רדף אותו, ועד שהוא נהיה למלך, וגם כשנהיה למלך, הוא כל הזמן נלחם. זה תיקונו, כל אחד והתיקון שלו. כל אדם ואדם והתיקון שלו. דוד המלך, היה בו את החלק הזה שהוא היה צריך להילחם, היה צריך להיאבק, להשיג את מה שהשיג, אבל מצד שני, הוא לא איבד את השמחה. הוא לא נשבר, הוא לא התרסק. הוא תמיד היה מחובר לקדוש ברוך הוא. זה הכוח של התהילים. זה הכוח של התהילים. הכוח של התהילים זה להרים את האדם. להרים את האדם מהתהום שהוא נמצא בה. מרגע שמתחילים לקרוא תהילים, פתאום אתה מרגיש את הנשמה שלך פורחת, אתה מרגיש שמחה, אתה מרגיש סוג של התרוממות רוח. מה יש בפסוקים של תהילים? הפסוקים של תהילים מרימים את הנשמה שלך לפסגות. מרימים אותך למעלה. כי דוד, כשאמר את התהילים, הכניס בהם את הקדושה ואת הכוחות העצומים להרים אותנו מבור תחתית לפסגות. לפסגות. לכן, תראו, כל מי שנמצא בצרה, כל מי שנמצא בבעיה, ייקח ספר תהילים. האותיות של התהילים ייכנסו לו לנשמה, ירימו אותו. זה משהו פנימי, עוצמתי, עם כוחות גדולים. ספר התהילים, תדמיינו לעצמכם, זה סוג של כוח, כוח כזה לא מובן, שברגע שאתה קורא את המזמור הראשון, אשרי האיש, אשר לא הלך בצד רשעים, ודרך התאים לא עמד, מושב לצים לא ישב, כי אם בתורת השם חפצו, תורתו יגיע יומם ולילה. לקרוא את הפסוקים מילה במילה, לדמיין לעצמך את דוד המלך יושב עם הכינור שלו ומנגן ושר לפני השם יתברך, והוא מהלל את הקדוש ברוך הוא. אותו דוד, שגם הוא עבר צרות, גם הוא עבר בעיות, גם הוא היה בסיבות כאלה ואחרות שיכולים להכניס את הבן אדם לדיכאון, עבר לה הרבה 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 קשיים. אדמוני, אדמוני זה מלחמה, כלומר, מרגע שהוא נולד כבר ידע שהחיים שלי רצופים מלחמות, אני צריך להילחם כל הזמן, בשביל על המעמד שלו, על המקום שלו, על המלוכה, להילחם בשביל עם ישראל. דוד כל הזמן רק נלחם. מצד שני, לא נשבר, לא התייאש, לא התרסק, היה מחובר לשם.